بطولة كمال الأجسام في إسرائيل جرت في معهد وينجيت في نهاية الأسبوع الماضي وسط اشتراك كبير من جميع أنحاء البلاد، وبعد العروض والمنافسات التمهيدية وصلت نخبة من المتبارين إلى النهائيات، والتي قسمت إلى مجموعات حسب الأوزان والأعمار. הקטגוריות שאתה ראית היום היו בבוקר מוקדמות ואנחנו ניפינו, השארנו רק את הטובים שהגיעו לגמר, שזה לא יתארך גם, שיהיה יותר קצר. והענף הזה מתפתח מיום ליום. השתתפנו באליפות אירופה בחודש מאי וזכינו מקום רביעי. אישה שזכתה מקום רביעי וגבר זכה מקום שישי. ואנחנו עכשיו מתכוננים לאליפות עולם שתארך בספרד בנובמבר. אז כל אלה שיזכו במקומות הראשונים יהיו נבחרת, והם ייצגו את ישראל בגאווה. بسبب عدم شعبية هذه الرياضة في الوسط العربي، اشترك في هذه البطولة فقط ممثلان عن هذا الوسط وحققا إنجازات جيدة. اليوم اشتتفوا شنيت صغير بن 17 من ملي من كفر كانا نخمد موت بال بوتنسيال وشنو ادين עוד אחד שישתתף בקטגוריה בנצרת وبشوط مود السنه זה היה דל מאיזה סיבה להגיד לך אני באמת לא יודע אתה יודע הספורט הזה הוא צורך הרבה אנרגיה והרבה השקעה כספית, אוכל מיוחד. ואנחנו תומכים, אנחנו עמותה מלכר ללא מטרות רווח, אנחנו עושים את המאמצים של לעזור לנוער. במיוחד לבחור הצעיר שישתף היום, אנחנו שמנו עליו דגש, פשוט דיברנו עם אבא שלו, שאנחנו ניתן לו את המאמנים הכי טובים, שייתנו לו את ההדרכה הכי טובה, להגיע להישגים. אנחנו חייבים חבר'ה צעירים שיפתחו את הענף הזה. (אומר בערבית: (אומר בערבית: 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 فوتها كهواي وشوي شوي احترفتها من 5 سنين واصحاب شجعوني افوت اليوم وفتنا وجبنا مرتبه ثانيه. مبسوط في المرتبه الثانيه؟ اكيد. كيف رايك في مستوى؟ بس هيك قلت تجربه يعني فطلعت تجربه حلوه منيحه. شو رايك في مستوى المنافسه؟ منيح كثير مع انه اول مره بشترك بس كثير مرتب وبسادر كان. حابب تكمل؟ اكيد اكيد هاي الرياضه بدمي صارت يعني اكيد. هاي الاشي بيرجع لابوي وكان يتمرن ابوي ولاعيب بوكس وهيك وحببني بهالشغله وانا كل هذا اللي وصلت له فضل ابوي. مبسوط في المرتبه الثالثه؟ الحمد لله. شو طموحك لوين بودي؟ ان شاء الله ان شاء الله نصل لبطوله العالم ويظل ابوي دعمنا زي ما هسه دعمني وفوتني هاي البطوله ان شاء الله بنصل لبطوله اسرائيل وبطوله العالم. اولادي طلعوا بحبوا شافوني ان انا بتهوس للملاكمه بحضر على التلفزيون بتبع بعرف نقاط شغلات وابني طلع لي واحد من الاولاد طلع بحب الرياضه هاي. دعمه انت يعني دعمه كثير في هاي دعمه معنويا وماديا وهي حتى من 6:30 الصبح طلعت انا وامه واخواته كلنا هون هي انا واحنا هون منشان ابننا يتقدم. الافضل انه كل واحد بيقدر يتجه للرياضه احسن من اولاده يتجهوا لاشياء ثانيه. هذه المنافسات اسفرت عن تتويج ابطال في الاوزان المختلفه والذين قدموا عروضا جيده وحازوا على اعجاب الجمهور. انا بقى 15 سنه بتخوم متخره بالشبع سنين الاخرين. איך ההרגשה שלך? זכית מקום ראשון, מברוק. כן, תודה רבה. ושנה שעברה התחרתי עד 75, זכיתי מקום ראשון, השנה עד 80 מקום ראשון. ואני שמח, מקווה שגם נלך לחו"ל, בעזרת השם. יש לך ציפיות גם לחו"ל? אולי עוד חודשיים בספרד. شملت هذه العروض مقاطع فنية أيضا دمجت الحركات الرياضية بالإيقاعات الموسيقية، كما أنها في هذه البطولة جرت بعض التغييرات في فروع الرياضة. בקטגוריות האלה אנחנו שייכים ל-FBB הבינלאומי שהוא מסונף ל-200 מדינות. מה שנכנס עכשיו זה פיזיק נשים ופיזיק גברים. עכשיו, את המרת ישראל ביטלנו למעשה, פעם היינו קוראים לזה מרת ישראל. אז אנחנו היום מסתכלים על הנושא, זאת אומרת, מתעסקים בנושא של פיזיק. שאישה שתראה עם שרירים יפים וטובים ולא מוגזמים כמו גברים, אבל הענף הזה כמו שהוא מתפתח מיום ליום. هذا الفرع الرياضي مكلف حقا حيث يحتاج الرياضي إلى غذاء صحي خاص وتدريبات شاقة، لذلك فالفرع بحاجة إلى دعم كبير غير متواجد حاليا. ענפים המתקדמים בישראל זה כדורגל וכדורסל. כל הענפים לצערי, פיתוח גוף, ג'ודו, ענפים יותר בוקס, אין להם פשוט מאוד תמיכה. ברגע שיהיה תמיכה יש פוטנציאל, יש פה הרבה ספורטאים שרוצים להתעסק עם הענף הזה. אבל ברגע שתהיה תקציבים מתאימים, הענף הזה יתפתח, והיות ויש לך היום תחרויות בעולם, אם אתה נכנס לאתר,
כל חודש תחרויות, וישראל עכשיו הייתה באזרבייג'אן, באליפות העולם שהשתתפנו גם כן באליפות העולם פיתוח גוף, לא הגענו להישגים כמו שהגיעו מדינות אירופאיות, שהן הרבה עם ניסיון יותר רב משלנו, אבל הענף הזה, בזכות האיגוד ובזכותי ובזכות האנשים שחברים באיגוד, יתפתח משנה הבאה ביותר טוב. ואחירן יתווג'ה סייד פריג' בנדאין חס לג'ומהור הריאדיין אל-ערב للمشاركه اكثر في هذه الرياضه والمباريات على امل اقامه بطوله ايضا في الوسط العربي بشمي وبشم ايجود اني مبكش بكل المجزر العربي ليشتتف يوتر ليصور كشف ايجود الخوفين الاسرائيلي بتوخ الجوف شمكال يد بعد اولمبي بتربط السبورت شتاخويات بارض יהיו יותר גדולות, יותר מפותחות. אנחנו מוכנים לעשות גם אליפות במגזר הערבי, שיתפתח הענף הזה במגזר הערבי יותר. אני מאוד מודה למגזר הערבי שיתף פעולה איתנו.